1, 2, 3, 4. It's me, G-Dragon. Cut the music up. אנחנו הגענו אחרי סיור ארוך לבניין של וייזי. גם אם אתם הולכים, אתם לא בטוחים שזה הבניין, אז אני חושבת שיש, אני חושבת שיש משהו שהסגיר. יומן מסע YG. אז אנחנו נמצאות פה כבר כמעט שעה, מתבשלות בשמש. כל מה שראינו זה איזשהו שחקן שאני כן מזהה מדרמות, אבל לא זיהיתי עכשיו, כי הם נראים קצת אחרת במציאות ובמרחק של מיליון מטר. אני באתי לפה במטרה מסוימת, והמטרה שלי נמצאת רחוק. קורא למטרה שלי ג'י דרגון, והיא לא נמצאת פה בסביבה. מי אלה? מי אלה? מי אלה? אומייגאד. ייי! אז ראינו את השחקן המגניב. אחרי כל מה שאנחנו רואים זה את כל מיני אנשים מהצוות פה של YG שהם אוספים מלא מזוודות. השחקן החתיכה הוא, ששכחתי את השם שלו, ששחק בבת הים, נכנס לרכב הזה. יומן מסע בינתיים מסתיים. מטרה ג'י דרגון, טרם הושגה. אני על הרקע של YG. מטרה שנייה להיום, אנחנו הולכות לטאקו של דונגהה, נתנו ליהלום לרשום את הכתובת וכל זה, כמובן שהיא הטעתה אותנו, עכשיו אנחנו צריכות ללכת את הכל ברגל. אנחנו נגיע לטאקו של דונגהה והשם יהיה איתנו ואנחנו נצליח למצוא את דונגהה, נכון? נכון! נכון! ועודנו הולכות לחפש את פישי, מצאנו דגיג אחר, הגענו לג'לי פיש. מכירה שמות שלהם? אני מכירה את רבי. נחכה להם. טוב, אנחנו לא באמת הולכות לחכות לוויקס, כי אנחנו אפילו לא מכירות את השמות שלהם, רק את רבי. זה רבי הבלונדיני, וזה נראה לי קוראים לו אין האמצעי, ויש ליאו שהוא המוזר, וזהו, זה מה שאני מכירה. הנה התמונה, והנה הלוקיישן של התמונה. סנטימטר ליד. הורים יקרים, התכנסנו כאן היום כולם כדי למצוא את המסעדה של פישי הדגיג. ביישי לך, חסרת צניעות. איפה שהוא פה? הנה! מצאנו! ייי! Welcome to the super show. Let's go. My name is Doghae. Let's party tonight. ציון לטובה בטאקו של דונגים. ריפיל חינם למשקאות, ציון לרעה, גועל נפש של צ'יפס. ועוד ציון לטובה, יש פה מלצר מה זה חמוד. השיר האהוב על יהלום מתנגן ברקע. תראו את הפרצוף שלה כשהיא שותה. הנה עכשיו, so sweet. יהלום, איך את מסכמת את החוויה שלנו היום בטאקו של דונגה? אני מאוד גאה בטאקו. אחלה שעות. את מי את חייבת מהמלצרים, מהעובדים פה? יש איזה מלצר ממש חבר שנתן לנו מתן. יש לו נסיך. אל תשכחי שהוא יפיוף גם. מה אנחנו רואים בתפריט? יש כאן את הצ'יפסים האלה הנ"ל על הפרצוף, אל תיקחו אותם, אלא אם כן אתם מבקשים בלי גבינה, ואז יש תקווה לאחר איתכם. זה היה טעים, או שזה זה. זה זה. לא, זה לא זה. זה טעים וקרנצ'י וגרילי. רק אל תבקשו, תבקשו בלי רוטב. בלי רוטב. מה זה המכונית היפה הזאת? אני בשוק! מלא, מה זה הדבר הזה?
וואו. בדיוק כשחשבתי שאנחנו בדרכנו הביתה, יהלום ראתה דברים שהיא לא יכולה לוותר עליהם. זה העיר לי המזל פנים והמקום נסגר בדיוק לפני רבע שעה. טיול בגנגנם. בנג בנג בנג. מעבר חצייה באמצע הסאבווי. מה זה המקום המגניב הזה? מה? מי חושב על זה שבאמצע תחנת רכבת יהיה קליפים של ג'יי פארק?다른 여자들을 겪는지 해봐도 잊혀지지가 않아 머릿속에서 잠에 들지 못해 눈을 감아봐도 오늘 네가 자꾸 생각해 네가 הרגע קרה משהו נהדר. סוף סוף כולנו יודעים איך קוראים לג'ייסון. קוראים לו וויון. פרסט קיס. אין כמו הרומנטיקה של איטוון. בחמישי בערב ברקע יש נגן סקסופון. תאמינו שזה נגן סקסופון רומנטי. מסתבר שלא. מסתבר שהוא נגן למען ישו. את מי זה מעניין בכלל ישו? יאללה ממשיכה להתרגש ממכוניות. יאללה מתרגשת גם מתחת של מכוניות. אוקיי, מה נסגר עם המוניות הכתומות האלה? למה כל כך הרבה מוניות באמצע הלילה?